אני שין בירקון, קון, בוא לכאן, כאן, בלגן, גן, קומונה. דבי אומרת חניך מגייס את החוג לא קטן, כמו ג'וקים, מליין. יוצא עד הבוקר חוגים שלה ביוקר, נהיה לנו חם. עוללה בגלגל. פי, איזה מזל. בוא לבית הכפר. פי, איזה מזל. טוב שאדם חזר. בא לקפוץ אבל הנחל מזוהם. אני שין בירקון מתל אביב עד רמת גן. אני שין בירקון, קון, גן שערון, רון, שיגעון, on. כולי מזיע, לתחבץ יש מה להציע, נעים בסופה אז נגיע, יש עוד הרבה הצגפים לפני שהערב מגיע. גן מאיר, בוא נגיע, קריית ספר, אני מציע, ממא מיה, הנה באז, וואלה מאז, לרוסטית מגיע. בסנטר מנווט, וואלה זה די עובד, בטיחות רגשית, יאללה בוא נתעודד, יש מפורסמים, פה אני לא בודד, פעולות בפארקים שווים אני מחדד. בא לקפוץ אבל הנחל מזוהם, אז לבית לאה נוסע וקופץ מהסולם. שין בירקון, קון, בגוש דן, איזה פן. היי דנה, מה המצב? לטייל בצפון אולי יש מצב? כי יש מלחמה ממש, אין מצב. חדר מצב. אני מתקשר לחדר מצב. חדר מצב. אני מתקשר לחדר מצב. מדורות אני מדליק במסתור בחורשה. סיירות יש ממש בכל פינה. מחס אותו בעץ שבגינה. סיירות יש ממש בכל פינה. בא לקפוץ אבל הנחל מזוהם. אז לראש ציפור נוסע וקופץ אל האגם. אני שין בירקון, קון, בוא לכאן, כאן, בלגן, גן, קומונה. Welcome guys to קומונה תל ברוך השם. רגע. תגידי לי מתי. עכשיו. Welcome guys to קומונה תל ברוך השם. קומונה, אני מרגיש שהלו"ז שלנו לא מספיק ברור. יום ראשון, יום קומונה. יום שני, פעולה. יום שלישי, תמיכה. יום רביעי, תפילה. יום חמישי, נודר, שישי, דוקר, שבת, שומר, ובנות לא מדבר. אני שודר. אני יחינועם. אני הלל. ואני מיכל. ואנחנו קומונה, כן, ברוך השם!